אז אני ממשיך עם הסדרה על שיר השירים, שבמסגרתה אנחנו עוקבים אחרי ההתפתחות של מערכת היחסים בין האדון לראיה, בין האדון למאמינה, למאמין, כן? וכל אחד מאיתנו יכול לזהות את עצמו במקומות מסוימים בסיפור הזה, בהתפתחות של מערכת היחסים הזו. אולי לא בכל חלק וחלק, אבל ללא ספק, כל אחד מאיתנו חווה, חווה, יחווה חלקים מהסיפור הזה. אז אני רוצה להגיד גם עוד מילה לגבי העניין של שירות, מילה שאני משתמש בה הרבה בסדרה הזו. כשאני אומר שירות, אשתי ביקשה ממני להדגיש, וטוב שהיא ביקשה ממני. אני לא מתכוון שזה צריך להיות שירות במסגרת איזשהו מיניסטרי, שירות שהוא בעצם פרנסה או תומך בפרנסה שלי, כל עשייה למען האדון זה שירות, אמן? אז שוב, לא להתבלבל, כשאני אומר שירות, זה כל עשייה שאנחנו עושים לאדון בכל צורה שהיא בחיים שלנו, אוקיי? וכל אחד מאיתנו משרת, כל אחד מאיתנו משרת את האדון צריך לשרת את האדון, במקום שהוא קורא לו, אם זה, במסגרת, אם זה במסגרת שגם נותנת לו פרנסה, ואם לא, רובנו זה לא במסגרת שנותנת לו פרנסה, שהוא לא מתפרנס מהשירות, אבל כולנו, כולנו משרתים של האדון. אז חזרה קצרה על מה שלמדנו עד עכשיו, עברנו על שני פרקים, פרקים א' וב', וראינו בפרק א' את הראייה במקום של ההתאהבות הראשונית. היא רצה לשרת, לעשות דברים שהאדון לא קרא לה אליהם, גם בהשפעה של מנהיגים שנתנו לה אחריות שהיא לא הייתה מוכנה אליה. היא לא הייתה עדיין בוגרת מספיק, היא לא הייתה, היא לא הייתה עדיין במקום מספיק עמוק במערכת היחסים עם האדון, והתוצאה הייתה שהיא חוותה משבר, היא מצאה את עצמה במקום שהיא נפגעת. מאחרים וגם פוגעת באחרים, לא מתוך כוונה רעה, אלא מתוך המקום הלא בוגר שהייתה בו. היא גם מצאת עצמה במקום של תשישות, עייפות מהשירות והיא זועקת לאדון לבקש את העזרה שלו, לבקש אותו, לבקש את המנוחה, את העידוד, את החיזוק ממנו והיא מפנה לו זמן על מנת שהוא יוכל באמת לבוא באהבה שלו ולתת לה את מה שהיא מבקשת. זה הדבר שאנחנו חייבים לתת לאדון כשאנחנו קוראים לו, כן? שיבוא לחזק אותנו, לעודד אותנו. אנחנו חייבים לתת לו מהזמן שלנו. אנחנו חייבים לתת לו את המקום השקט הזה שבו הוא יכול לפגוש אותנו ושם לדבר אלינו ולחזק, לעודד, לנחם, לתת לנו את המנוחה. היא נתנה לו את זה ובאמת ראינו ששם האדון לקח אותה למקום יותר עמוק במערכת היחסים שלה איתו והוא גם בנה את הזהות שלה במקום נכון. הוא בנה את הזהות שלה על מערכת היחסים שלה איתו, על איך שהוא רואה אותה. הוא בעצם שחרר אותה מהמקום המאוד, מהכבלים הקשים האלה של זהות שמבוססת על מה אנשים אחרים חושבים עליי, איך אנשים אחרים מעריכים אותי. אפילו איך אני עצמי מעריך את עצמי, כן? לפי המדדים של העולם הזה. הוא שם אותה במקום הנכון, שהזהות שלה מבוססת והאיך העצמי שלה מבוסס, אך ורק על איך שהוא רואה אותה. והוא רואה אותה, הוא לימד אותה, יפה וטהורה, יפה וטהורה, שושנה לבנה וצחורה, כל עוד הלב שלה נכון לפניו. ומה זה לב נכון לפניו? דיברנו על זה שזה שלושה דברים. שזה אהבה לאדון, היא אוהבת את האדון, היא רוצה לעשות את הטוב בעיניו והיא פועלת מתוך מניעים נכונים. היא פועלת מתוך מניעים נכונים של רצון לעשות למענו, רצון לעשות למען אחרים ולא מתוך מניעים אנוכיים, לא על מנת לקדם את העצמי, לא בשבילי, אוקיי? כשאנחנו נמצאים במקום הזה של האהבה, רצון לעשות טוב בעיניו ופעולה ממניעים נכונים, טהורים, אנחנו נקיים וטהורים לפניו, וזה הדבר היחידי שחשוב. לא התוצאות, ולא כמה הצלחנו, ולא כמה עשינו, ולא כמה אנחנו מרגישים שהצלחנו, ולא כמה אנשים אחרים אומרים לנו שהצלחנו. זה לא חשוב בכלל. מה שחשוב זה מה אלוהים אומר לנו. ואלוהים מסתכל על כמה דברים מאוד פשוטים, ושם יש לנו ביטחון. שם גם היא מקבלת את הביטחון שהיא כל כך זקוקה לו. כי כשהזהות שלנו תלויה באנשים אחרים, במדדים של העולם הזה אין ביטחון. יש הרבה חוסר שקט, יש הרבה פחד מכישלון וחוסר הצלחה. אבל כשהזהות שלנו מבוססת באיך הוא מסתכל עלינו, יש יותר ויותר ביטחון. למעשה צריך להיות ביטחון מושלם, כי זה לא משנה כמה אנחנו מצליחים, מה שמשנה זה איפה הלב שלנו נמצא. ולשים את הלב במקום הנכון, האם להגיד שזה קל? אולי זה לא קל אבל זה, זה הדבר, זה הדבר וכל אחד מאיתנו יכול לעשות את זה וכל אחד מאיתנו יכול לשים לב שהלב שלו במקום הנכון ושם להיות בטוח באיך האלוהים רואה אותו, מה האלוהים חושב עליו, מה הערך האמיתי שלו שזה בעיני אלוהים אז הראייה במקום הזה ראינו, היא חוותה ריפוי, היא חוותה שחרור, אבל אז האדון בא וקורא לה לשלב חדש, זוכרים? הוא קורא לה לשלב חדש להתקדם לדברים נוספים, חדשים, שיש, לה, שיש לו בשירות עבורה, בעצם אתגרים חדשים, אבל מתוך המקום הבריא שהיא נמצאת בו עכשיו, במערכת יחסים איתו, בזהות שלה בו, וראינו שהראייה אמרה לו לא. היא אמרה לו לא מכיוון שהיא נמצאה במקום לא מתוך מרדנות, אלא מתוך המקום של הפחדים והחששות, החוסר ההצלחה, הכישלונות של העבר, הפגיעות מהעבר השאירו פתחים שהאויב נכנס דרכם ובעצם עוצר בעדה באמצעות הפחדים מלהתקדם, מלהגיד כן לאדון, מללכת אחריו. היא מכריזה שהיא אוהבת אותו, אבל היא אומרת לו, לא. לך אתה, תעשה את העבודה הזו, תמצא מישהו אחר שיעשה את זה. בשבילי עכשיו זה יותר מדי. אז בעצם ראינו שבפרק א' היא רצה לפני האדון, וזו הייתה טעות, נכון? היא רצה לדברים שהאדון לא קרא לה. בפרק ב' היא בעצם נשארת מאחור, כשהאדון קורא לה להתקדם קדימה, וגם זו טעות. כמו שאנחנו נראה מיד, הנוכחות של האדון עוזבת אותה. כי אם אנחנו, אם האדון קורא לנו קדימה למקום שהוא רוצה אותנו בו ואנחנו נשארים מאחורה, אז בהגדרה אנחנו נתרחק ממנו. כי הוא ימשיך קדימה ואנחנו נשארים מאחורה והוא מתרחק מאיתנו. אנחנו בעצם אנחנו מתרחקים ממנו, יותר נכון להגיד. אנחנו מתרחקים ממנו בהחלטה הזו להישאר אחורה כשהוא קורא לנו קדימה. אז בואו נקרא, נעבור היום על פרק ג', תפתחו בשיר השירים פרק ג'. ואני קורא בפסוק אחד. Song of Songs, Chapter 3. Song of Songs, Chapter 3. We're starting from verse 1. כתוב כך, על משכבי בלילות ביקשתי עת שאהבה נפשי, ביקשתי ולא מצאתי. היא מחפשת אותו, והיא לא מוצאת אותו, פתאום הנוכחות שלו עזבה אותה. שוב, שימו לב, זה לא עונש, זו תוצאה טבעית של הבחירה שלה להישאר מאחורה, כשהוא קרא לה קדימה, כשהוא קרא לה ללכת איתו. יש פה עוד משהו שהאדון רוצה להשיג, הוא רוצה להביא אותה למקום שהמחסור שלה בו, התגבר על הפחדים והחששות להתקדם קדימה לדברים שהוא קורא לה אליהם. הוא רוצה שהאהבה שלה אליו תהיה יותר חזקה, הרצון שלה בו יהיה יותר חזק מהפחדים, מהחששות שהחזיקו אותם מאחור. לכן היא גם חובה את הריחוק הזה עכשיו. פסוק שתיים, הקום ענה והסובבה בעיר, בשווקים וברחובות, אבקשה את שאהבה נפשי ביקשתי ולא מצאתיו. אנחנו רואים בעצם שבפסוק אחד היא מחפשת את האדון בז... במקום השקט, האינטימי איתו, על משכבי בלילות, בחדר, לבד, מחפשת, ואין, הנוכחות לא נמצאת שם, היא עזבה אותה. מה שהיה לה באושר לפני זה, כן, חצי פרק אחורה פתאום, לא נמצא שם. אז היא קמה והיא מחפשת אותו גם בעיר, בשווקים וברחובות. זה בעצם מסמל את הקהילה, את קהילת המאמינים, כן? תזכרו, העיר ירושלים מסמלת את קהילת המאמינים. היא באה לחפש את הנוכחות של האדון בכנסים, במפגשים, אולי סוף סוף שם תהיה משיכה ואני ארגיש אותו, אבל לא, גם שם היא לא מרגישה אותו. פסוק שלוש: מצאוני השומרים הסובבים בעיר את שאהבה נפשי ראיתם השומרים הסובבים בעיר אלה הם מנהיגים, אחים ואחיות בוגרים באמונה, וכתוב מצאוני, זה אומר שבעצם הם שמו לב שמשהו לא בסדר איתה. מה קורה, משהו לא בסדר, והם שואלים אותה מה, מה קורה? ואני מבין שהיא חולקת איתם, היא חולקת איתם את החוויה שלה, את מה שעובר עליה, את מה שקורה איתם. והיא שואלת אותם איך אני מוצאת שוב את הנוכחות של האדון, את שאהבה נפשי ראיתם? איפה אני מוצאת אותו? איך אני מוצאת אותו? פסוק ארבע: כמעט שעברתי מהם, עד שמצאתי את שאהבה נפשי, אחזתי ולא ארפנו, עד שביתי ולבית אמי ולחדר אורתי. כמעט שעברתי מהם. הם נתנו לה את העצה הנכונה. אני מאמין שהם אמרו לה, את צריכה לחזור בתשובה, להגיד כן לאדון. הדרך היחידה למצוא אותו שוב, את הנוכחות שלו, את הקשר הקרוב איתו, זה להגיד לו כן וללכת אחריו. אבל היא כמעט והתעלמה מהעצה הזו, כמעט ועברתי מהם, כן? היא נכוותה ממנהיגים בעבר. לא כל כך קל עוד פעם לקבל מהם עצות והדרכות, הם עשו טעויות בעבר כששמו אותה במקום שהיא לא הייתה מוכנה לו. לא? ועדיין יש לה את החששות שלה, היא לא ממש רוצה את זה, אבל היא מצליחה להתגבר. כמעט שעברתי מהם, היא לא עברה מהם, היא כן קיבלה את העצה שלהם, היא כן קיבלה את ההדרכה שלהם, בחסד האדון, היא התגברה על הבשר, על החששות, על הסריטות מהמנהיגים בעבר, היא אמרה כן לאדון. ואז היא מצאה אותו. מצאתי את שאהבה נפשי, הנוכחות שלו חזרה למלא אותה ועכשיו היא אומרת אחזתי ולא ארפאנו, אני אחוז בו, אחזיק בו ולא ארפה, לא אשחרר, לא משנה מה היא בעצם הגיעה לנקודה הזו שהיא מבינה שהמחסור בנוכחות שלו יותר גרוע מכל קושי ומכל אתגר אני מעדיפה להתמודד עם כל קושי, עם כל אתגר מאשר לאבד את הנוכחות שלו עוד פעם הנוכחות שלו יותר יקרה מכל דבר אחר. אחז טיב ולא ארפנו. כלומר, דרך המשבר הזה שהאדון לקח אותה, הוא הביא אותה עכשיו למקום חדש במערכת יחסים שלהם. מקום של מסירות לאדון. מקום של מסירות ונכונות ללכת אחריו גם למקומות הקשים. היא מבינה שהיא לא יכולה יותר להישאר במקום הנוח. היא לא יכולה להישאר במקום של הנוכחות של אלוהים, אהבת אלוהים. אבל להגיד לו לא לדברים שהוא שולח אותם אליהם. יש לנו את התקופות האלה של ברכה, שאנחנו מרגישים את החוט של אלוהים איתנו, הוא לא דורש מאיתנו דברים חדשים, הוא נותן לנו ללכת במישורים, אבל אז מגיעים תמיד התקופות, מגיעות התקופות האלה שבהן אומר לנו קדימה, הגיע הזמן לטפס, לטפס ליותר, לי ואי אפשר להגיד לא, ולחשוב שאפשר להישאר עם מה שחווינו בעבר. הוא ימשיך לטפס, אנחנו נשאר אחורה. והיא הבינה את זה סוף סוף, והיא אומרת... אחזתי ולא ערפנו עד שהבאתי ואל בית אמי ואל חדר הורתי. האימא היא כמובן רוח הקודש, נולדנו מרוח הקודש. היא רוצה להביא את האדון למקום ששייך לרוח הקודש, למלא אותה, כן? למלא את הלב שלה יותר ויותר במקומות עמוקים שעוד לא התמלאה בעבר. פסוק חמש, האדון מדבר השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות או באיילות השדה אם תאירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. נשמע מוכר הפסוק הזה? אוקיי, אני מדבר על זה שקראנו את הפסוק הזה כבר בפרק ב', אם אתם זוכרים, פרק ב', פסוק שבע, האדון אמר את אותם מילים. אם תסתכלו פרק ב' פסוק שבע בדיוק אותם מילים השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות או באילות השדה אם תאירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ בפרק ב' האדון אמר את זה בדיוק לפני שהוא עבר שהוא קרא לראייה לשלב החדש לטפס למעלה איתו למה הוא התכוון אם אתם זוכים דיברנו על זה הוא משביע את בנות ירושלים אלה מאמינים אחרים, בנות ירושלים, בנות העיר ירושלים אלה מאמינים אחרים, הוא משביע אותם לא ללחוץ עליה, אל תעוררו אם תעירו ואם תעוררו את האהבת שתחפץ, לא ללחוץ עליה ללכת אחרי אדון, לא ללחוץ עליה לעשות דברים, לאפשר לא לפעול בלב שלה, להביא אותה למקום שהאהבה שלה אליו, היא תוביל אותה. ללכת אחריו. אלוהים לא רוצה שאנחנו נלך אחריו, האדון ישוע לא רוצה שאנחנו נלך אחריו בשביל לרצות אחרים. הוא לא רוצה שנלך אחריו בגלל לחץ שלכם, זה לא שווה לו. כי כשאנחנו עושים את זה, אנחנו בעצם חושבים מה אחרים חושבים עלינו, והזהות שלנו היא לא שם, נכון? האדון ישוע רוצה שאנחנו נלך אחריו לדברים הקשים, החדשים שהוא קורא לנו, מתוך אהבה שלנו אליו. והוא השביע את המאמינים האחרים, אמר להם, אל תלחצו עליה, תנו לי לפעול בלב שלה, וכאן הוא חוזר על אותו פסוק, בעצם סגירת מעגל של הנה. אתם לא לחצתם עליה, רוח קודשי עבדה בלב שלה, והנה עכשיו היא הולכת אחריי מהמקום הנכון, של האהבה שלה אליי והבחירה שלה בי, זה מה שהוא רוצה. פסוק שש. מי זאת עולה מן המדבר כתמרות עשן, מקוטרת מור ולבונה מכל אבקת רוכל. יש פה בעצם מישהו מדבר מהשמיים, כי מישהו מסתכל מהשמיים ורואה איזושהי תמונה של מישהי שעולה מהמדבר. יכול להיות שאלה מלאכים שמדברים, יכול להיות שזה האב שמדבר, בכל אופן זו איזושהי תמונה מנקודת מבט שמימית. מה הם רואים? הם רואים את הראייה. עולה מן המדבר, המדבר זה מדבר העולם, ואיך היא עולה? היא עולה כתימרות עשן מקוטרת מור ולבונה, היא עולה כקטורת של מור ולבונה. אנחנו יודעים שקטורת היא האהבה שלנו לאלוהים, התפילות והאהבה וההלל, זה הקטורת, נכון? הם רואים אותה עכשיו במקום החדש שהגיע אליו, רואים אותה עולה כקטורת. מהמדבר, השמיימה, קטורת של מור ולבונה. המור תזכרו, זה בושם שמסמל מוות לעצמי. המור היה הבושם שבו משכו את הגופה של ישוע לפני שקברו אותו. הוא מסמל את המוות לעצמי על הוויתור על הרצונות שלי, על הדרכים שלי, בעצם הקרבה עצמית למען האדון מסירות לאדון, נכון? מסירות זה... אני מתמסר לאדון, אני מוותר על הדברים שלי. אני מקריב את הדברים שלי, את הרצונות שלי, מתמסר לו. לא. הלבונה זה בושם שמסמל אהבה. כלומר, היא עולה כקטורת של מסירות ואהבה. אהבה ומסירות לאדון. מקוטרת מור ולבונה מכל אבקת רוכל. מה זה מכל אבקת רוכל? רוכל, רוכלים אלה אנשים שמוכרים דברים, נכון? אז במקרה הזה אני חושב שמדובר פה דווקא על משרתי האדון שלא מוכרים את המרכולת שלו, את הדברים שלו, אלא מחלקים אותה בחינם למי שמוכן לקבל, אוקיי? אז גם המשרתים של האדון, למרות שהם עשו טעויות בדרך איתה, הם כן תרמו למקום שהגיע אליו עכשיו. אוקיי, okay, הקטורת הזו של מור ולבונה זה גם בגלל מה שמשרתים של האדון, רוכלים של האדון, וכולנו צריכים להיות רוכלים של האדון במידה כזו או אחרת, לא בתשלום, בחינם לחלק את מרכולתו, את האהבה, הדרכה, ייעוץ, חיזוק, דברו לאחרים. בואו נמשיך פסוק שבע. אני בעצם, אני אקרא עכשיו מפסוק שבע עד פסוק עשר. לא להיבהל אם אתם לא מבינים הרבה, זה אנחנו נעבור על זה לאט לאט. הנה מיטתו של שלמה, שישים גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל. כולם אחוזי חרב, מלומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו, מפחד בלילות. הפריון עשה לו המלך שלמה, מעצי הלבנון. עמודיו עשה כסף, רפידתו זהב, מרכבו ארגמן, תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים. אז מדובר כאן על מיטה, ששלמה בנה, שלמה הכין, שלמה הוא האדון, הוא מסמל כאן את האדון, את המשיח. הוא בנה הפריון, הפריון זה מיטה. והפריון הזה זה הפריון של, אני מבין אותו, אהבה ומסירות לאלוהים, תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים. הראייה הגיעה עכשיו למקום שהיא מואבת באדון והאהבה שלה היא אהבה בוגרת שגם מניעה אותה להתמסר לו וללכת אחריו והיא נכנסת לתוך הפריון הזה ומה מיוחד בפריון הזה? קודם כל אנחנו רואים שהפריון הזה יש הגנה סביבו שישים גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל כולם אחוזי חרב מלומדי מלחמה איש חרבו על ירקו מפחד בלילות. כשאנחנו נכנסים למקום הזה של האהבה והמסירות לאדון, אלוהים מכניס אותנו למקום שיש הגנה סביבנו. יש מלאכים סביבנו שמגנים עלינו ברוח, שעומדים איתנו מול ההתקפות של האויב. הגיבורים האלה יכולים להיות גם אנשי תפילה, שאלוהים מניע אותם בלבבם להתפלל ולהפגיע עבור הילדים שלו, עבור מאמינים אחרים. יש הגנה במקום הזה, מפחד בלילות. הכלי הכי חזק של האויב, כן, הכלי הזה של הפחד שהרבה פעמים תוקף בלילה, בחושך. הוא נותן לנו את ההגנה הזו, כשאנחנו נכנסים למקום שהוא קורא לנו אליו, הפריון, האהבה וההתמסרות לו. הפריון זה גם בעצם מיטה שנישאת על ידי אנשים, כן? אז יש פה בעצם רמז לכך ש... יש פה משרתים, שכשאנחנו נמצאים בפריון הזה, יש פה משרתים של אלוהים שנושאים אותנו ברוח. גם מגנים עלינו מהאויב וגם נושאים אותנו ברוח לעזור לנו, לתמוך בנו, מול קשיים, מול אתגרים. מלאכים של אלוהים, אנשי תפילה אחרים, נושאים, מחזקים, מרימים, מגנים. זה מקום שנפלא להיכנס אליו. הפריון הזה של אהבה לאדון ומסירות לאדון. אמן. הערה לגבי מלאכים, אמרתי פה מלאכים, אז אני רוצה שנשים לב, הפוקוס שלנו אף פעם אסור שהוא יהיה על מלאכים, אנחנו לא מתפללים למלאכים, הפוקוס שלנו על אלוהים, אנחנו מתפללים לאלוהים, אלוהים שולח מלאכים, אלוהים שולח את המשרתים שלו לעזור לנו ולתמוך בנו, זה טוב, הללויה, אבל אנחנו לא מתפללים למלאכים, הפוקוס שלנו לא על המלאכים, או על אלוהים, טוב לדעת שהוא שולח. את רוחות השרת הללו, את המלאכים הקדושים שלו, להיות איתנו ולתמוך בנו. אוקיי, okay, פסוק 11, הפסוק האחרון. צאנה וראינה בנו ציון במלך שלמה, בעטרה שיתרה לו אמו, ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. יש לנו פה רמז ליום החתונה. של האדון עם הקהילה, נכון? האדון עם הקהלה, הלילויה. ויש פה אימא שמכינה עטרת לאדון, למלך שלמה, ליום החתונה הזה. מי זו האימא הזו? רוח הקודש. לפחות במשמעות של הלידה של האדון כאן על פני הארץ, כתוב ואשר הורה בה במרים, מרוח הקודש הוא, כן? אז אפשר לראות לפחות את המשמעות של אימא בלידה הזו. או בהפריה ובלידה של האדון ישוע. והיא מכינה לו כתר ליום החתונה, ומהו הכתר הזה? עטרת, זהו כתר, נכון? ממה הוא מורכב? הוא מרכב מלבבות של מאמינים, לבבות אוהבים ומסורים לאדון. זה הכתר שהאדון רוצה, זה הכתר. שישמח את לבבו, זה הכתר שהוא מבקש לאותו יום חתונה. מאמינים שיבואו לחתונה איתו עם לבבות נכונים, אוהבים, מסורים, רוצים אותו יותר מכל דבר אחר, שאהבה עליו מתגברת על כל דבר אחר. זה הכתר עבור האדון ישוע. הללויה. אז זהו חבריא, אני, אני אסכם את הדברים שעברנו עליהם. ראינו שבפרק הזה האדון לקח את הראייה למקום של אהבה ומסירות. אני חוזר על זה שוב ושוב כי הדברים האלה הולכים ביחד. אהבה בוגרת לאדון מובילה למסירות, מובילה ללכת אחריו, לרצות להיות איפה שהוא רוצה, לעשות את הדברים שהוא קורא לנו לעשותם והיא מתגברת על החששות, על הפחדים, על האצילות, על כל דבר. זו אהבה לאדון, אהבה שמובילה למסירות. ראינו את הראייה בפרק א' במקום של אהבה ומסירות, לא בוגרים. היא אהבה את האדון, היא התלהבה, היא הייתה מסורה, אבל זה לא היה בוגר, היא רצה לדברים שהוא לא קרה לה בכלל. בפרק ב' היא התחילה להתבגר באהבה, אבל עדיין הייתה חסרה המסירות. דרך המשבר שהיא עברה, האדון הכניס אותה לתוך הפריון, המס... האהבה והמסירות, הנכונות ללכת אחריו לכל מקום, לעשות את הדברים שהוא קורא לה לעשותם. כן, ראינו שהיא רצתה להישאר במקום הנוח, במקום של האהבה שלו והנוכחות שלו ללא אתגרים וקשיים חדשים, אבל ראינו גם שזה בלתי אפשרי. כי אם אנחנו נשאר מאחור, הוא יתקדם קדימה, ואנחנו נשאר מאחור עצמאים לנוכחות שלו. אם נתעקש להישאר אחורה, אנחנו יכולים אפילו להתייבש עד כדי כך שאנחנו נוותר על הקשר העמוק והאינטימי איתו שידענו בעבר. זה גם יכול להיות שאנחנו עד כדי כך, כאילו, הפחדים יחזיקו אותנו, לא נלך אחריו, אנחנו נגיע למקום שאנחנו פשוט... נתייבש ואפילו נפסיק לחפש אותו כמו שהיא חיפשה אותו, היא חיפשה אותו בטירוף. אם נשארים יותר מדי זמן מאחורה, יכולים להגיע למקום של, טוב, בסדר, זה היה פעם, או אני כבר יש לי איזשהו זיכרון קלוש של זה, בסדר, נמשיך עם איפה שאני עכשיו. לא, חלילה לנו. חלילה לנו מי... להישאר אחורה ולהגיע למקום הנוראי הזה של ההתייבשות, של לוותר על הקשר האישי, האינטימי איתו. אם אנחנו נתקדם איתו כמו שהוא רוצה, הוא יהיה איתנו שם. הוא יהיה איתנו להגן עלינו, לחזק אותנו בכל קושי, בכל אתגר. האהבה שלו תהיה איתנו, למלא אותנו, ולמלא אותנו בחיים בשפע כמו שהוא הבטיח. שלום ושמחה כמו שרק הוא יכול לתת, ואי אפשר למצוא בשום מקום אחר. רק איתו, במקום שהוא רוצה אותנו. אז בואו נהיה תמיד... בואו נהיה קשובים לרוח הקודש, להדרכה שלו. לא לרוץ לפניו ולא להישאר אחורה כשהוא קורא לנו קדימה. להיות קשובים, להיות תמיד במקום של רצונך יעשה. איפה שאתה רוצה אותי אני נכנע. כן, יש דברים, אני מודה, שאני לא רוצה לעשות. לא רוצה. אבל אני אומר כן, בגלל שאני אוהב אותו, ובגלל שאני יודע. שזה המקום הכי טוב להיות בו, שלהיות במקום שהוא לא רוצה אותי, ברצונות שלי זה יהיה הרבה יותר גרוע, אבל איתו זה יהיה טוב, הוא יעזור לי, הוא יהיה איתי שם להתגבר על הקשיים, על החששות והוא ימלא אותי בנוחות שלו ובאהבה שלו. אין מקום יותר טוב מזה לכל אחד מאיתנו. אין, רק המקום של הרצון שלו. אמן? הללויה, אז צוות הלל תבואו בבקשה את, לבמה ובואו נקום, בואו נקום להלל את האדון בואו נקום גם להגיד לו כן, כל אחד יודע איפה הוא נמצא אם יש דברים שהוא אמר לא לאדון שהוא נשאר מאחורה כשאדון אמר לו ללכת לעשותם זה עכשיו הזמן. מבקש את סליחתו להגיד לו כן, אני מוכן, אני רוצה, אני אוהב אותך מס... יותר מהחשש הזה, יותר מהפחדים, יותר מהקשיים, אני אוהב אותך יותר מזה ואני מוכן, אני רוצה ללכת אחריך כי אני רוצה אותך יותר מכל דבר אחר אפשר להגיד, יכול להיות שאתם לא חווים את זה עכשיו, וזה בסדר, הללויה. אבל אפשר גם עכשיו להתחייב שבהמשך, כשהוא יקרא לנו ליותר, אנחנו נגיד כן. אנחנו לא נישאר מאחורה, אנחנו נטפס איתו. הטיפוס הוא קשה, אבל הוא הרבה יותר טוב מלהישאר אחורה כשהוא ממשיך קדימה. אמן? הללויה. אדון ישוע יקר, אנחנו אוהבים אותך, ואנחנו מבקשים. שאתה תצעוק עוד ועוד אהבה אליך לתוך לבבותינו. אנחנו מבקשים אהבה על טבעית, אלוהית, ממך, אליך, שתמלא אותנו. אהבה שמתגברת על כל דבר שמתנגד לך. אהבה שמתגברת על האויב, שמתגברת על הבשר, אהבה שמנצחת, שמובילה אותנו ללכת אחריך, להיצמד אליך, לשמוע את קולך הרואה הטוב ולהישמע לך ללכת אחריך בדרך הצרה שאתה מוביל כל אחד מאיתנו לפי התוכנית המושלמת שיש לך לכל אחד מאיתנו. הלילואיה, אל אדון ישו, אנחנו לא רוצים להישאר מאחורה אנחנו מבקשים את סליחתך בפעמים שכן נשארנו מאחורה. אנחנו רוצים ללכת אחריך. אתה יותר יקר לנו מכל דבר. אין דבר יותר טוב שהעולם הזה יכול להציע לנו. הנוכחות שלך מעל הכל, הקשר איתך מעל הכל. לחיות למענך את החיים הללו ולהיות איתך בנצח. זה התשוקה שלנו, זה הרצון שלנו להיכנס לחתונה איתך בלבבות נכונים, שאתה עונד ככתר על ראשך בלבבות אוהבים, כנועים, מסורים לך. אללהויה, אנחנו שמים על המזבח את הרצונות שלנו ואת התוכניות שלנו ואומרים כן לך. לרצון שלך ולתוכנית הטובה שלך עבורנו. כן ואמן, אני מתפלא, תתגשם תוכניתך, תתגשם רצונך, בחיים של כל אחד ואחת מהאחים והאחיות היקרים כאן. בשם ישוע המשיח יעשה רצונך, אדוני אלוהים.